נעצרת בגבולות המדינה. היה לי שקט מדומה בתוך הראש, הוא התנפץ. לחימה, מלחמה, מצב חירום שמאלץ לעצום את העיניים או לנקוט בפעולה תחת הכיפה במקלט האמונה. והחשש שהיציב יקרוס והאויב שרעב מאיים שוב להרוס את כל מה שבניתי למותם. אך הבניין שלי בנוי על היסוד שבאמת, ואף על פי שזה קשה אני יודע שאין גבול לבין ישראל. כשרוח קרב בסערה משתולל דוחפת אותי חזק אמונה לא נעצרת בגבולות המדינה. הם מנסים אבל אני לא נכנע בין מלך אריה בשאגר הולך גאה על פני האדמה. למי ניתנה הבטחה? למי נחלה על ארץ אהובה? בין המיצרים אני נשבע נודד בין חזיתות של פחד ותקווה. והם יורים עליי, סורים עליי, אבל אני לא מרפה ידיים, ממשיך להאמין על אף מה שרואות עיניי. האהבה שוכנת בליבי לחזות בפניו של הנביא. ואף על פי שזה קשה אני יודע שאין גבול לבין ישראל. כשרוח קרב בסערה משתולל דוחפת אותי חזק